בוא! קדימה זה עכשיו! יאללה ביחד! זהו שיר מאוד נחמד על בחור מזן אחד די מבריק אך אין ספק שחי טיפה בסרט הגיבור של הסיפור הוא שוקיסט וזה ברור לא קוראים לו שי, קוראים לו קינס, לא אחרת זה היה בהשלמה הוא היווה לנו דוגמה בזכותו ישנו מהבוקר עד הערב ובין שנת להפסקות התרוצץ במסדרונות לגופו הוא לא עשה דבר מלבד לגרת דבר מלבד לגרת כך צמח קצין לתפארת ישראל ששולט היטב בחומר ויודע לגלגל אחריות הדרג העליון יום בהיר בצעירותו קם לאט ממיטתו אותו תנובה בגרש ושמש בעיניים והאוטו מתקשר ושואל אם מאחר מה פתאום אנחנו מחכים רק שעתיים מחכים רק שעתיים כן בשנה כזאת אפשר רק לקדם אולי חי קצת בסלומו של אבל מה זה משנה העיקר שאנחנו נמצאים נמצאים החזונה שתיכנס לעניין שלנו נכון נכון שתלה נמצאים החזונה שתיכנס לעניין שלנו נכון נכון שתלה אז הגיע הדפית נכנסה למכונית בחורה יפה ומצחיקה אכול בלוח ראתה שהברנש כה חמוד אך קצת נרגש אז רשמה את המספר וההמשך ידוע ומאז ועד היום הם צמודים לכל מקום כך יותר בטוח שגרים בבאר שבע במכון ברעננים כן השניים זוג יונים מספרים שהם טיילו כבר בכל הר בגבע כבר בכל הר בגבע שי וענת לכם רצינו לאחר שתמיד תחיו באושר ונזכה גם למגן כל החבר'ה בכל יום עצמאות אז נמצאים החזרה שתהיה כאן שיהיה לכם תמיד רק טוב שתזכו רק את מה